שלום, השיעור שלנו היום על הרשות המחוקקת, ונתמקד בתפקידים של הכנסת. קודם כל, אתם צריכים לענות על השאלות הבאות: מהו השם הכללי לכנסת? מהו יום ההולדת של הכנסת? מדוע בחרו לקרוא לנציג או איש הכנסת חבר כנסת? מדוע ישנם 120 חברי כנסת בבית הנבחרים שלנו? אנחנו נצפה בסרטון קצר. מאה ועשרים חברים. מדוע הכנסת כוללת 120 חברים? הכנסת קרויה על שם כנסת גדולה, שהייתה מוסד מחוקק שהקימו עזרא ונחמיה בירושלים אחרי שיבת ציון. היא החלה לפעול במאה החמישית לפני הספירה, וכיהנו בה 70 עד 120 חברים. מדובר היה באספת עם שהתכנסה בחצר בית המקדש, ודנה בשאלות דחיקה והכרעות דחופות לשעת חירום, ובבעיות יסוד של העם בדומה לאספות העם בפוליס היווני. ערב בחירתה של הכנסת הראשונה בירושלים אחרי מלחמת העצמאות, עלו הצעות שונות באשר למניין חבריה. המשנה והתלמוד היו מקורות ההשראה לדיון. לבסוף התקבלה הצעתו של זרח ורהפטיג, והוחלט כי כנסת ישראל תמנה 120 חברים, זכר לכנסת גדולה של חכמי ישראל שקמה אחרי גלות בבל. עכשיו לכנסת יש 6 תפקידים. היא מכוננת את הממשלה, מייצגת את האזרחים, מחוקקת חוקים, מכוננת חוקה, מפקחת ומבקרת, ממנה בעלי תפקידים. עכשיו נעבור על התפקידים. הכנסת מכוננת ממשלה. הבחירות בישראל, העם הריבון בוחר את נציגיו לכנסת. אחרי כך הכנסת מכוננת ממשלה, הכנסת תומכת בה ומוסמכת להצביע אי אמון בממשלה. אחרי כך השפעת הממשלה. הכנסת מייצגת את העם, הפרלמנט, בית הנבחרים של מדינת ישראל. 120 חברי הכנסת נבחרים על ידי אזרחי ישראל. הכנסת מייצגת מגוון הקבוצות בחברה הישראלית. הכנסת מחוקקת חוקים. יש לנו חוקי יסוד כמו מקרקעי ישראל, ויש לנו את החוקים הרגילים כמו חוק השבות, חוק שעות העבודה המנוחה, חוק האזרחות. הכנסת מכוננת חוקה בהתאם למה שמופיע במגילת העצמאות, בהתאם לכך לחוקה שתקבע על ידי האספה המכוננת הנבחרת. בזמנו לא קבעו חוקה, ואמרו שהחוקה תתכונן במהלך הזמן. הכנסת מבקרת ומבקרת. ישנה 4 דרכים לפקח ולבקר על הכנסת: אופוזיציה, הצבעת אי אמון, הצעות לסדר היום, שאילתה, אישור תקציב המדינה, ועדות הכנסת. הכנסת ממנה בעלי תפקידים. היא ממנה את נשיא המדינה. עכשיו נעבור לשאלה לתרגול. אשכול בחירות מפלגות. הצג את תפקיד הכנסת, מייצגת את האזרחים, הצג את המושג ומשלת אחדות לאומית. הסבר כיצד תפקיד הכנסת כמייצגת את האזרחים בא לידי ביטוי בהקמת ממשלת אחדות לאומית.
התשובה היא לחלק הראשון, תפקיד הכנסת מייצגת את האזרחים. תפקיד הכנסת לייצג את האזרחים, הכנסת מייצגת את ריבונות האזרחים ואת העמדות השונות בחברה. הרכבם של חברי הכנסת ומוסדותיה מייצג את רוב הקבוצות בחברה הישראלית ואת יחסי הכוחות ביניהן, וכך מתממש עקרון הפלורליזם ועקרון שלטון החוק. לחלק השני ייצג את המושג ממשלת אחדות לאומית. ממשלת אחדות לאומית, ממשלה המבוססת על שיתוף פעולה בין המפלגות הגדולות היוצרות קואליציה רחבה, מטרתה להבטיח יציבות פוליטית, לפתור מצב של תיק פוליטי או לחזק את הלגיטימציה של הממשלה בזמני חירום ומשבר. עכשיו לחלק האחרון, ההסבר כיצד תפקיד הכנסת כמייצגת את האזרחים בא לידי ביטוי בהקמת ממשלת אחדות לאומית. תפקיד הכנסת לייצג את האזרחים והמדינה בא לידי ביטוי בהקמת ממשלת אחדות לאומית, בכך שכל שממשלה רחבה יותר היא נשענת על יותר חברי כנסת מסיעות שונות, מאחר וכל סיעה בכנסת מייצגת קבוצה אחרת בחברה הישראלית, הרי שכל שיותר סיעות תשתתפנה בממשלה, כך ייצוג העם, שזהו תפקידה של הכנסת, יגבר גם בממשלה.